ראש הממשלה, איפה אנחנו? אנחנו ברחוב עולי הרגל, בעיר דוד. סיפור מדהים. תסתכל רגע על המרצפות. אלה המרצפות שעליהן דרכו אבותינו. היו יורדים שם לברכת השילוח, טובלים, עולים ברחוב הזה עד למעלה, עד הר הבית, מתפללים בבית המקדש. מדהים. אתה הכרת את זה? לא הכרתי את זה. זה מדהים מה שהיה פה. אגב, במרד הרומי, במרד הגדול נגד רומא, יהודים התחבאו. מתחת למרצפות האלה יש כאן תעלת ביוב. וואו. הרומאים באו, חיפשו אותם, דקרו אותם, מצאנו חרב רומאית. יפה מאוד, באמת. מדהים, איזה קרב היה כאן. כאילו איבדנו את ירושלים, אבל לא איבדנו את ירושלים. כי היא תמיד הייתה בראש מעיינינו, וחזרנו ושחררנו אותה, והיום ירושלים. ראש הממשלה, איפה אנחנו? אנחנו ברחוב עולי הרגל, בעיר דוד. סיפור מדהים. תסתכל רגע על המרצפות. אלה המרצפות שעליהן דרכו אבותינו. היו יורדים שם לברכת השילוח, טובלים, עולים ברחוב הזה עד למעלה, עד הר הבית, מתפללים בבית המקדש. מדהים. אתה הכרת את זה? לא הכרתי את זה. זה מדהים מה שהיה פה. אגב, במרד הרומי, במרד הגדול נגד רומא, יהודים התחבאו מתחת